91. אין אחיזה חזקה מאוד על הטבעות, על מנת לא להחליק וליפול. והוא פותח בצלב לזווית. ולחיצה מוזן שמחה כמי, תראו איזה יופי של קו. ושוב, צלב עם זווית. ושוב מאוזן שמיכה קדמי, מאוד חזק ולחיצה על עמידת ידיים. כפי שאמרתי, דני מתעמל מאוד מאוד חזק, תענוג לראות אותו. אני מקווה שגם הצופים בבית יודעים להעריך את ההתעמלות ברמה הגבוהה הזו. ועם תרגיל יפה כזה של מיסוטין, אולי נספיק עוד לראות את ההילוך החוזר. זו הזדמנות יפה להיפרד מכם.